טוב, אז בוקר טוב, לובה. בוקר טוב. אני ממש מתרגשת לראות אותך פה, ואנחנו, מתרגשת להיות. כן, ואנחנו מתחילות פה את הפרויקט, את החלק של הפרויקט רגל פה, רגל שם, שמוקדש בעצם לשיחות עם דור 1.5, כשהמיקוד הוא בדרך הרגשית. זאת אומרת, כל הדברים שהבאנו מהחינוך הסובייטי וכל מה שהיה שם, והעלייה, ועד לאיפה שעכשיו, והמטרה של השיחות האלה היא בעצם לתת השראה. וכשחשבתי על זה, כשהרעיון הזה רק עלה לי, אז השם שלך ישר קפץ בראש, אמרתי, וואו, אני ממש הייתי רוצה לדבר איתך על זה. אז הנה אנחנו פה. אז בואי אני אציג אותך. אז לובה לאור, את אימא לארבעה בנים, ונשואה וסופרת. לא מזמן יצא ספר יחסית הראשון. חדש, ראשון, כן, ואקטיביסטית חברתית. כן, ואני יודעת שאת משתפת הרבה, ואני ממש מעריכה שאת ממשיכה לעשות את זה. כן, בהחלט, כן. אז אה, מה שלומך? בסדר גמור, ואני ממש שמחה להיות הראשונה ולהיות כאן, ובאמת חושבת על העידוד של הדבר הזה, כשזה יצא, ואנשים ישמעו אותנו מדברות, וימצאו את עצמם, ואני יודעת כמה שאני מחפשת את המקומות האלה, וכמה חיפשתי את המקומות האלה, וכמה בדידות. במיוחד בקרב הקהילה שלנו ובכלל בדור ההורים, זה, ובכלל בהגירה אני חושבת, בדידות זה מרכיב, או אפילו תחושה מאוד מאוד נוכחת. אז אני ממש שמחה להיות כאן, ומקווה כן, שמי שישמע באמת זה ימוסס לו משהו. כן, כן. לגמרי. אז בואי נתחיל ממש מההתחלה, מהילדות שלך. אני יודעת שבעצם עלית בגיל 9, אז אם את מסתכלת על התשע השנים הראשונות האלה באוקראינה, מה עולה לך? איזה זיכרון, או איך היית מגדירה את התקופה הזאת? אני חושבת שכשאני תמיד מדמיינת אותה, את התקופה הזאת, היא מאוד אפורה. Mm, משום מה, הרבה מהזיכרונות הם בצבעים אפורים. mm, mm, אני לא יודעת אם זה עצוב או לא עצוב, אולי זה האקלים שהיה, אני מניחה שזה כאילו הכל ביחד. עברתי גם בברית המועצות פגיעה מינית בגיל יחסית מוקדם, כן, ויחד עם זאת אני זוכרת את עצמי ילדה מאוד מאוד שמחה, כן, מאוד, ובמקום המשפחתי ובמיוחד בכל מה שקשור לאבא ואימא הרגשתי מאוד אהובה. כן, אז, וגם אימא שלי באמת, גרנו באוקראינה, אבא שלי מרוסיה, זו משפחה שלו הייתה רחוקה. היינו נוסעים אליהם לביקורים בחורף, בקיץ, גם זה זיכרונות מאוד מאוד הרפתקניים כאלה mm, וטובים עם סבתא של אבא, סבתא לובה. כן, ומצד אימא בעצם היינו חיים בקוורטל כזה, במין רובע כזה, מאוד מאוד קרובים. ציינו את כל הימי הולדת ביחד, והחגים והכל, אז הייתה אווירה מאוד של קומונה כזאת, וזה הורגש. אז הזיכרונות הם גם של מטבח מאוד מאוד עשיר, מאוד מאוד עשיר, כל הדודות וסבתא שלי הן בשלניות, mm, וזה משהו שזכור לי, גם הייתה לנו דאצ'ה, ואז גם בדאצ'ה היינו מגדלים דברים, ושימור, mm, ורסק עגבניה, המון מהזיכרונות הם סביב אוכל. כן, אז מאוד מנחם מצד אחד ומאוד אפור מצד שני. אבל הרגשתי בבית, אני כאילו גם כתבתי על זה, על התחושה הזו בספר. הרגשתי, הרגשתי, הרגשתי את היהודיות, זאת אומרת הרגשתי שאני לא mm, כמו כולם, או שאנחנו לא כמו כולם, הרגשנו, זה כל הזמן היה שם. אבל מצד שני זה היה הבית שלי לכמה דורות, לדורי דורות כבר. כן, ברור. כן, אז הרגשתי בבית, הרגשתי... כן. כן. אז זה איזושהי גם חמימות ומשפחתיות, ומצד שני גם משהו אפור כזה עוד משהו אפור, היה גם, שם. כן, ואת הנגיעות של האנטישמיות, כן, אה, גם אני זוכרת בספר קצת נוקשות שאת בעצם מתארת וואו, כן, כן.
אבל את יודעת, אני כאילו כילדה, שוב, אני כתבתי על זה בספר כי בפרספקטיבה כן, ואובייסלי זה כן השאיר אצלי משקל והיה לזה המון כן, משמעות, בין אם זה ניתוח שקדי מהמם, כן, כן, והסיפור שאני שמאלית והפכו לי את היד. כן, כן, לא, לא, זאת אומרת, לא הכרנו משהו אחר, כאילו גם ההורים לא הכירו משהו אחר, גם אני כן, לא הכרתי משהו אחר, אז כאילו זה היה חלק מהחוויה הקשוחה הזאת, כן, חד משמעית. כן, אם כי, שוב, נגיד יחסית ליוצאי ברית המועצות, אני חושבת שיחסית ההורים שלי היו רכים יותר. מהמם, אה, אוקיי, אבל כן, למדתי פסנתר בלי מהמם, שרציתי, והייתי צריכה כן, להתאמן, וכאילו, בוודאי, כן. כן. ומבחינת שיח רגשי, עד כמה זה היה נוכח בבית? זאת אומרת, המשפחה שלי הם כאילו באמת מאוד חמים והחברה תמיד, הזאת אוקיי. הורגשה מהמם, מגע בעל פה, אבל שיח על רגשות לא היה. אני חושבת שאפילו זה היה נעדר מהחברה, כלומר, כאילו, כן, כן. כן, אז לא יותר מדי, כאילו, נגיד שאם זה ניתוח שקדים, אז באמת לפני זה אימא שלי עשתה הכנה, איך יהיה, מה מהמם, יהיה, הפער בין המציאות אחר כך כן, שהתרסקתי אליה לבין איך שהיא סיפרה לי את זה, הוא היה תהומי כן, וטרגי, אבל כן, כאילו היה, קחי גם את העלייה, זאת אומרת, לא שיקפו לנו כמו שאנחנו, כן, כן, כן. המודעות שלנו היום, וזה היה רחוק מזה, זה היה החברה. וזה היה הכל, אז לא יותר מדי, חוש הומור כן, וצחוקים, והוואי משפחתי, אבל לא מהמם. דייך על רגשות. זאת אומרת, נגיד, לא יודעת, רבת עם חברה שלך בבית ספר, או שקרה משהו שלא זה, עד כמה יכולת לבוא נגיד להורים שלך ולספר על זה, מבינה מה אני שואלת? כן. לא זוכרת שהיה משהו כזה, אבל יכלתי, אני זוכרת, מהמם, יכלתי כאילו במידה מסוימת, כן? במידה מסוימת. מהמם, אה, כן, אבל לא יותר מדי התעסקו בזה. כן. ואז בעצם מגיעה העלייה לארץ, כן. ואת בכלל, מה את מבינה על זה שעולים לארץ? אני מבינה שמתחיל להיות שיח פשוט בבית, מהמם, בדודות, ואבא והגיס שלו, הבעלה של דודה שלי, מתחיל להיות שיח סביב העלייה לארץ. אני מבינה שהולך להיות איזה שינוי משמעותי גדול במרחב החיצוני, כאילו הפוליטיקה, כן, משהו כן, כן, כזה, דברים הולכים להשתנות. מתחילים לדבר על, אנחנו עזבנו לפני התקופה של התורים הארוכים, כן, אבל כן. התחלנו לגזור קופונים, התחיל שיח מצד אחד על חיסכון ואין ולא יהיה עוד יותר גרוע, ומצד שני גם, נגיד במקום של אבא שלי היה שיח על הזדמנויות עסקיות פתאום. מהמם, כן. אני חושבת שזה כן. היה אחד הדברים שהוא כן רצה להישאר ולנסות לממש. כן. אז לא יותר מדי, המשפחה התחילה ללמוד עברית. הבאנו, הדודים והדודות הביאו, והסבתא שלי הביאו מורה, והיו כזה חוברות, אני זוכרת. ואני ובן דודה שלי הצעיר ממני, כזה, אני זוכרת אותנו יושבים מתחת לשולחן, ממש כזה מלקטים מה שקורה. אז התחלנו לא כי מישהו לקח אותנו לשיחה ואמר, טוב, ילדים חמודים, ודווקא השיח היה, כמו שאמרתי, השיח היה שילדים יסתדרו. ילדים זה ילדים. כן. ואז כשמגיעים לארץ, אז מה את מרגישה? קודם כל הייתה את התקופה של לארוז את כל הדברים, שגם כן, הייתה כן, תקופה מעניינת, והבית מתרוקן, ואורזים הכל בעיתונים, ואת הסרוויזים, וכל מה שחשבנו שצריך לקחת, לעומת מה שבאמת היינו צריכים בפועל, והגענו בעצם, בסוף כל הציוד התעכב, כל הבאולי האלה שזה, הכל כמובן לא הגיע איתנו, ולקח לנו 3 ימים לעלות לארץ, כי לא היו טיסות ישירות עוד בתקופה הזו. כן. הסוכנות ארגנה טיסות דרך רומניה, והגענו באוטובוסים מאוקראינה לרומניה שלנו, ואז אנחנו מגיעים לבית בשיכון ותיקים בנתניה, לבית של חברים של הדודה שלי הגדולה. מהמם, אמ, חום אימים, דצמבר, כולם מצטופפים בבית הזה. אמ, אני כותבת, הרגשתי כאילו אווירה, קודם כל, תראי, מהקור להגיע לחום
משהו טרופי כזה, אז הרגשתי כזה תקווה, מלאת תקווה מצד אחד. כן. וכזה, לא יודעת, כאילו זרמתי, זרמנו עם הימים, עם ההורים, לא, גם עם התודעה שהייתה לנו, לא עסקנו יותר מדי אני כילדה, במה יהיה, או שלא לא נתתי אפילו מקום לחרדה. אז אחרי זה עברנו ליחידת דיור, גם בשיקום ותיקים. ואז אחותי הגדולה בעצם, שגם לא ידעה מילה בעברית, לקחה אותי להירשם ממש במזכירות של הבית ספר. כי גם זה היה בית ספר שהוא ליד הבית, שאני אוכל ללכת, כי אין אפשרות הרי בכלל שמישהו יאסוף כן. אותי או לאופציה אחרת, זה צריך להיות ליד הבית. בית ספר דתי, ואפס, בעצם אפס גישור לחוויה הזאת. כן. וזה מה שהיה, זה מה שהיה, זאת הייתה האטמוספירה שבה עלינו ואליה עלינו גם. כן. מה עזר לך בכלל להתמודד עם זה? זו סיטואציה כל כך קשה, כשאני ככה חושבת על זה רגע, לא בתור מי שגם היא חוותה את זה, אלא כן, כפסיכותרפיסטית, זה כן, ממש ממש קשה, שילדה פתאום מגיעה, איזשהו עולם אחר, משהו אחר לגמרי, ושפה אחרת, כן. ואין אף אחד שבאמת מגשר ומסביר איך זה עובד פה בעולם החדש הזה. אז לא מזמן דיברתי עם מישהו, אני לא זוכרת עם מי, על לאחרונה הייתי צריכה להשתמש יותר ברוסית. אפילו הצגתי על הספר נגיד ברוסית. כן, ואני פתאום קלטתי שככל שאני מדברת רוסית אני נזכרת ביותר מילים. ואז אני גם זוכרת איפה, אני עושה מין, המוח שלי עושה כמו מיפוי של משפט, ואז כל מיני מילים מתחברות לי, ואז אני בעצם למדה איך למקם אותם. וזה מהמם, הזכיר אותי באמת לתקופה הזאת אז ככה למדתי את השפה. כי בעצם העברית גם כל כך רחוקה מהגייה, נגיד אפילו כמו צרפתית, צרפתית יש לך מילים דומות מאוד, או אנגלית, נכון, כן, זאת שפה כמו, לא יודעת, סינית או יפנית לצורך העניין. ואז אני נזכרתי שבאמת זה כאילו ממש כמו עיוור, והוא צריך עכשיו, כמו עיוור, והוא צריך לפתח חושים שאין לו. ואת יודעת, כאילו כמו ממש לתפוס מהאוויר, זה באמת, באמת התחושה. והרבה פעמים את טועה וצוחקים עלייך ויש לזה מחיר של בושה. כן, והיה לי מזל שכנראה החוש ההישרדות שלי התגבר על הבושה במקומות מסוימים, במיוחד בכל מה שקשור לרכוש את השפה. והנפש שלי כאילו דחפה אותי באמת, וגם יש לי, כנראה יש לי גישה לשפות, למוח כן, שלי. וזה קרה, היו עוד נקודות, לדעתי, חוזקה עכשיו שאני מסתכלת. בעלי הבית שלנו, אלה שעברנו אליהם ליחידת הדיור, הם אלה שבאמת היו איתנו במלחמת המפרץ, היו מהמם, זוג מאוד מאוד מקסים, ו... ו... אפילו הייתי אומרת, אנשים כאילו משכילים, אני חושבת שגם זה מאוד עזר. כן, ובאמת עטפו אותנו והרגשנו את זה, כאילו אני כילדה, גם הייתי עם הבן שלהם באותה כיתה, שזה גם כזה מהמם, מעמד מהמם, מצחיק. וגם באמת הם באמת עטפו אותנו, הם באמת כאילו היו שם, ולהורים שלי ולעזור למצוא להם עבודה. לימים ראיינתי אותה, את המשפחה, מהמם, כן, היא סידרה לאימא שלי עבודה שהיא עבדה בעד הפנסיה בעצם. מהמם, אז ראיינתי אותה וגם שאלתי את שאלות על אבא ואיך הם ראו אותו. אז הם מאוד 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 מאוד, היא גם הייתה אחות בכירה, אחות כללית בלניאדו. עד לא מזמן, אז כאילו, אתה באמת אישה כזאת גם מתחום הטיפול, וגם מאוד רגישה, כן, ובאמת, כן, והוא גם היה מצוינת. איש חינוך, אז זה היה משמעותי. וגם בכיתה למדה איתי אולה, שהיא עדיין חברה שלי, וההורים מאוד התחברו. אז אני חושבת שהכמה נקודות האלה, וגם המשפחה יחסית גדולה, שאומנם כן, התמקמו יותר בנתניה, אבל כן לא היינו מבודדים במובן הזה. מהמם, היו לנו את הזוג הורים הזה עם אולה, שההורים מאוד התחברו, אז היינו הולכים אחד לשני על בסיס יומי כמעט. את יודעת, ההורים אה, הכירו כל מיני עוד זוגות של עולים חדשים, ונוצרה איזו קומונה כזאת של קהילה של קטנה כזאת שהיינו עוברים מבית לבית, וגם הזוג הזה שכזה עטפו אותנו, ואולה כמובן החברה שלי שעברתי איתה את כל השנים בעצם שלה, ולא הייתי מהמם, הראשונה להגיע לכיתה, היא הייתה הראשונה להגיע לכיתה, בלי עולים חדשים. כן, אה, זה כן, בכלל היא קשוח שאי אפשר הייתה- לדמיין, כן, ממש.
כן, אז היא זה נשמע חשפה את זה. שאנשים, כן, כן, שכאילו אנשים הם אלה שאנשים טובים בדרך שפגשתי גם בארץ וגם בעצם גם באוקראינה, המשפחה הגדולה הזאת, הקומונה, כן, משהו במשפחתיות הזאת שגם עברה לפה, איכשהו היה איזשהו מקור, כן, וגם אנשים חדשים, זה מה כן, שעבר. כן, כן. כן. זה ניחם אותי באמת, כאילו, בהרגשה. אה, תגידי, והספר הרי נקרא "את לא נראית". מתי זה התחיל, התחושה הזאת שאת רוצה לא להיראות, מה שנקרא, הבושה הזאת, או... אני חושבת שזה התחיל מאוד מאוד מוקדם. בעצם מהר מאוד למדתי את השפה. ממש, מהמם. אני זוכרת, תוך אולי כן, חצי שנה, שנה כבר לא היו אומרים לי, וואו, את לא נראית. ווואי, זה, וואי, אני באמת, אני לא נראית. איזה מנחם זה, איזה קל יותר, זה מקל עליי, זה... אז, אז זה במובן הזה. ומה שאלת את החלק השני? מתי זה, אז זאת אומרת שזה מההתחלה, מתי זה עלה, מאוד מאוד, הרצון כן, הזה, שאת לא כן, נראית. מאוד מאוד, כן, וזה הלך איתי, כאילו, וגם גם את ואני קצת דיברנו על זה לפני, על המקום הזה כן, של הריצוי, כאילו זה כאילו התחבר לי עם כל התמה של, כי כמהגרת, את כל הזמן נשאלת, כאילו כל הזמן החיים שלך זה כמו איזה דף חלק, ואת כן. כל הזמן צריכה לתת הסברים לאנשים. כאילו זה כמו, יש לי גם את הקטע הזה שאני כותבת, השאלון המלא למהגרת. כן, רגע, כן, שנייה, הכלבה שלי פה, כן, בטח. אני אוציא אותה. היא מתחילה לאכול פה דברים. הופ, רגע. היא גם התחילה לאכול דברים וגם התחילה לנבוח עליהם. אז אני חושבת שזה באמת התחבר לי למקום הזה של אין לי כוח שישאלו אותי, לא רוצה שישאלו, כאילו לא רוצה שישאלו אותי, וטוב לי. טוב לי, אולי אם אני לא נראית אז יניחו לי. פשוט יניחו לי. נגיד עברנו לכפר יונה וגם שיקום התיקים זה מקום מאוד קטן, וכפר יונה בזמנו כשעברנו אחרי כמה שנים הייתה מקום מאוד מאוד קטן. את הולכת לסופר, הבת של מי את? את הולכת, הכל כאילו שכונה כזאת, ונורא רוצים כל הזמן למפות אותך, למקם אותך. כן, וגם לא היה לי, לא, מי אבא שלך? כאילו, הייתי צריכה כל הזמן להסביר, לא, אתם לא מכירים, אתם כן מכירים, כן. וכשהייתי לא נראית, את לא נראית. אמרתי, וואי, איזה כיף, אני לא נראית. ביי, כאילו, שחררו. כן, את יודעת, באופן כללי, את דיברת בהתחלה על הבדידות של המהגר, כן? אז יש את הבדידות ויש את הבושה. אני חושבת שזה שני צירים שהם באמת מאוד אופייניים. הבושה הזאת שצריך להסביר, טוב, אני יכולה לספר על עצמי, אני שרה במקהלה, ועכשיו פתאום לפעמים מביאים איזה שירים מאיזושהי תקופה, מילדות, ממתישהו, כולם מכירים, אני לא מכירה. ועד בול, היום התחושה הזאת בפנים של בול. טוב, אני צריכה להרים את היד, תקשיבו, אני יודעת שכולם מכירים, אבל אני לא, בואו רגע נעבור על התווים. אז הסיפור הזה הוא באמת, אני גם נתקלת בזה מלא בקליניקה, בושה, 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 יש לזה השפעה מאוד גדולה על החיים שלנו עכשיו. כן, זאת בעצם הסיבה, זה לא רק מה שהיה פעם, לגמרי. זה עדיין כאן. ממש. אז את לא נראית, היה, את יודעת, איפשהו איזשהו מקל בגלגלים של הדבר הזה. ואגב, אני גם כשנתתי לספר את הכותרת את לא נראית, אז, ואני לא זוכרת, נראה לי שדיברתי על זה גם בהקדמה, ממש לקחתי את זה כמו החליפה שלי. וגם אני לא נראיתי בזוגיות, כאילו, זה התחבר לי למקום הזה של הגבולות. מהמם. לא כן, נראיתי, את יודעת, בכלל בנושא של גבולות, כאילו. זה כאילו, העליתי עם זה הילוך, גם יצאנו לדבר קצת, אז הבאתי את הספר הזה ככה, אה, הספר הזה כן, שמדבר בעצם על ריצוי כתגובת טראומה. כן, לא כמשהו של לגמרי. האופי שלנו, לא... ואני חושבת שזה מאוד רב-שכבתי, אני חושבת שזה... אני עוד לא למדתי עד כמה זה נטוע במשטר הקומוניסטי, שאני יודעת שזה נטוע מאוד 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 לגמרי. חזק, כמה השפעה, את בטח יודעת יותר טוב ממני, בטח... זו הציפייה, בגדול זו הייתה הציפייה שתרצה, שתדרוך על עצמך ובעצם תעמוד בציפיות של החברה, זה כל הרעיון. עכשיו, כשאת מהגרת, זה, זה דשן לדבר הזה. כן, הרי למה רוסים עובדים כאלה טובים? כן, כן? למה כל כך אוהבים אותנו? למה? כי זה אנשים סופר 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 משכילים,
שבשביל, כאילו, בשביל המטרה הגדולה, היו אלופים ומצטיינים בלהקריב את עצמם, בלי תנאים, בלי לדרוש, בלי זה, וגם תוך כדי זה להחזיק פאסון כמובן. כן. אז אני חושבת שזה באמת מאוד מאוד מרובד. אז זה מהמם. המשטר והעלייה וכל ההתמודדויות, ובטח שבושה, את יודעת, עוד עוד כן, ועוד, כן, ובאמת השאלה הלא פשוטה זה לשאול מה קודם למה, מה הכי מנהל אותי היום, מה הכי כבר לא משרת אותי היום. אז אני כרגע באמת עוברת דרך רגשית שאני בצומת שאני נמצאת בה כרגע, זה באמת דרך להבין איך הריצוי הזה, אה, איזה דברים ממש כאילו, אפילו ההגזמה שלי בלטפל באחרים, מהמם, כן, בלפרגן לכולם לפני שאני מפרגנת לעצמי, כאילו כל מיני ניואנסים קטנים וגדולים שמנהלים אותי, ואני מרגישה שזה משהו, אני מרגישה כאילו התנגדות בין איזשהו מקום שאני רוצה ללכת אליו לבין איזה שהם כבלים שמחזיקים אותי. אז הבושה היא חלק משמעותי מזה, בטח. כן, זה המפתח. מתי התחלת להרגיש את זה, שאת רוצה אוקיי, את הריצוי, אולי הרצון להוכיח, דברים שהם מאוד משותפים באמת לכולנו. מתי התחלת להרגיש די, את רוצה איזשהו שינוי, הגעת להישגים, באמת הגעת להמון דברים, אבל איפשהו בפנים שבא לך משהו, שיח פנימי אחר. אמ, כן, אז לא, זה לא היה, זה לא קרה בצורה בונה, וזה לא קרה בזמן. ואני גם מדברת על זה הרבה שהייתי נערה שלא טופלה, שחזרתי לבית ספר בלי שאף גורם מקצועי, לא מהקהילה, לא מהבית ספר, לא פנה אליי. אותו דבר בצבא, עברתי תחקיר ביטחוני, אף פסיכולוג וקב"ן לא ביקש לראות אותי, שירתתי עם נשק כל השירות שלי. אה, אז רגע אולי נגיד פשוט לצופים שאולי לא מכירים את הסיפור עד הסוף, שקרתה איזושהי טרגדיה בעצם, נכון, טרגדיה גדולה בחיים במשפחה שלך, ואבא כן. שלך מת מאובדנות בעצם. נכון, אחרי 8 שנים אבא שלי מת מאובדנות והייתי בתחילת כיתה י"ב בעצם, בתקופה כן. שהתחלתי קצת להרגיש שאני כן מתחילה לחיות חיים של נערה ישראלית רגילה וליהנות וכולי, ולהתחיל לחשוב על העתיד ופשוט להרפות קצת, ובאמת זה שלח אותי לאיזה מסע שאנחנו מדברות עליו עכשיו, של העוד יותר, כאילו, זאת אומרת עוד יותר לדחוף ולדחוק את עצמי ולקחת את עצמי את תפקיד האבא של כולם במשפחה, Mm, וזה בא לידי ביטוי באמת באובר הישגיות, ובמקביל פיתחתי אסתמה, mm, אקזמה, לימים כבר שהייתי אימא אחרי הבן השלישי, גיליתי שיש ויטיליגו, שזה במחלה אוטואימונית של הכתמים הלבנים בעצם. כן. אני חושבת שהוויטיליגו, אני חושבת שזה שהבנתי, גם הבחנתי את עצמי, גם אחר כך כמובן הרופאת אור אבחנה אותי. ואגב, היא הייתה הראשונה, רופאת אור קונבנציונלית, שכבר הייתי אימא ל3 ילדים, עם עסק, עם תארים, עם הכל, והסתכלה לי בעיניים ואמרה, מה קרה לך בחיים? מה אה, קרה לך? כן. אז זה האסימון הראשון שנפל, ומסתבר שאתה, ממש עשית לי צמרמורת, את כן, אומרת את זה ויש לי צמרמורת בגוף. היא כן, הבן אדם הראשון כן, היא פשוט ניערה אותי, היא כן. ניערה אותי מהדבר הזה, כי היא פגשה אותי לאורך כמה שנים, עם Mm, אקזמות, עם אלרגיות חמורות מאוד בידיים. באמת אור ונשימה פסיכוסומטי לגמרי, כן. ולא לא מאובחנת כאמור בשום מטופלת, זה משאף והכל, והיא הראשונה באמת, היא ניערה אותי ועזבתי את ההייטק אחר כך, אבל זה לא הספיק לי. אני המשכתי לדחוף את עצמי עוד, והתחלתי טיפול בעצם ביוגה נשית. Mhm, כן, דרכה הגעתי לכתיבה, פשוט עשיתי גוגל, חיפשתי יוגה, קפצה לי יוגה נשית, כן. פריונה, המורה שלי הילה,
והיא, גם היא, פשוט גם הצילה אותי, אז היינו עושות ממש סשן של טיפול 45 דקות, וסשן של תרגול יוגה 45 דקות. והיא הביאה אותי לכתיבה. היא פשוט, ו... וכתבתי וכתבתי, והתחלתי כמו ממש ללמוד שפה חדשה של, את נתנה לי לכתוב על העומס. כאילו, וואו, מה העומס זה? It's a thing, כאילו? זה מהמם, משהו בכלל? זה לא פשוט משהו שרצים דרכו? באמת, זה היה מטלטל, ואחר כך הבאתי עוד ילד. זאת אומרת, מהמם. כשהוא קל לי, ישר רצת ונתתי קדימה, רווחה, וואו. כן, שבמקביל בעלי, אנחנו בונים עסק, הוא, מה זה עצמאי בישראל? כן, מילואימניק, כן. קצין מילואימניק שעושה מילואים בלי סוף, חודשים מהשנה במילואים. אנחנו עם ילדים קטנים, עבדתי בהייטק, עזבתי. באמת, כאילו הגעתי אחרי, בילד הרביעי, באמת הגעתי, אמרתי, רגע, את בת 37, את עם שני תארים, לבד, כאילו שעשית את זה, וארבעה ילדים, ודירה, ועסק, ואת קריירות, וכאילו הרגשתי ממש על קצה של צוק, וגם כל הזמן השיקופים האלה של, אבל תהיי מאושרת, אבל תראי מה בניתם, אבל תהני, אבל... מהמם. וגם זה התחבר לי כזה, גם הסיפור של אבא, שלא עובד כמו שצריך. זאת בטח, אומרת, אף פעם לא בטח. אבחנו אותי עם פוסט טראומה, לא עם פוסט טראומה מורכבת. כי אני חושבת שהחוסן הנפשי שלי הוא מבלבל מאוד. כן, אני כן. יכולה, כן, אני יכולה לראות איך זה את מבלבל. כאילו יכולה, את יכולה לעשות הרבה דברים, את יכולה, אז את כל הזמן סחבת עוד ועוד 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 ועוד, מאוד וזה מותר. נשמע שהפער הזה בין מה שרואים מבחוץ לבין מה שיש בפנים ורק מצטבר ובא לידי ביטוי בכל מיני מחלות, יודעת, בדיוק, אז בדיוק. זה רק גדל, נכון. וזה, דרך אגב זה מאוד אופייני, את יודעת, ברגע שטיפה את אומרת משהו נהיה יותר קל, כן, אז נגיד הלכת ליוגה נשית והיה שם קצת טיפול וקצת התחלת לכתוב, טיפה זה עוד משקולת. הנה, אז את לגמרי, יכולה, את מרגישה יותר טוב, יאללה, תרוצי יותר מהר. לגמרי, לגמרי. ובאמת, אז כן. אז כשהייתי בהיריון עם הבן הרביעי, במקביל לזה שבעלי עושה קורס מג"דים, ויש לנו עסק, ואני גם בעסק, ושלושה קטנים, וואי וואי. פשוט היה רגע כזה, כמו, לא יודע, אני מתארת את זה כמו רגע של תקשור, שבאמת, שכתבתי שני קטעים. קטע אחד על הילדה שהייתי על הכניסה לכיתה ד', זה היה הקטע הראשון. מהמם, הקטע האחר היה על מלחמת המפרץ, שאיך שכל פעם היה אזעקה, היינו מתחילים לשחק משחק קלפים, דורק, ואז מהמם, הייתה כן, אזעקה. כאילו קטע, מין קטע מצחיק כזה, על איזה רגע כזה, חוק מרפי של כל הרוסים, שאני בטוחה שזה קרה, וגם זויה צ'רקסקיה, יש לה ציור כזה, שזה כאילו כן, בכלל, כן. העבודות שלה טלטלו אותי. וברגע הזה אני עושה גוגל, ואני אומרת, רגע, אם אני מרגישה את השבר הזה, פשוט שבר תהום בנפש שלי, פשוט לרגע אחד נתתי לעצמי לגיטימציה להסתכל על התהום הזאת, שנייה. מהמם, עשיתי גוגל, אמרתי, רגע, אם אנחנו, ואני מספרת לעצמי, אנחנו סיפור עלייה מוצלח, ואני עם סיפור כן, מוצלח, אז כמה אנשים עלו בכלל? כאילו, איך אחרים בכלל חיים? כאילו, מה? הלכתי לגוגל וראיתי שעלו 1,400,000 300 אנשים. כן, משהו בי, איזה קול כזה, רגע, אני חייבת שזה יצא לטלוויזיה, אנשים צריכים לראות את זה, להזדהות, אנשים, היה לי מין חיבור אוטומטי כזה, שזה, לפוצץ את זה, שזה ירגיע, לא רק, זה ירגיע את כולם נפשית. והתחלתי מסע כזה של כתיבה, של לימודי כתיבה עם רן צריג, שאתמול הייתה לי איתו סגירת מעגל מטורפת, זה היה 2017, שהתחלתי ללמוד וניסינו כמה שנים להוציא סדרה על זה, זה לא צלח, אבל כל הזמן המשכתי לכתוב ברוסיות של לנה. מהמם, זה היה ממש הבית שלי לדבר הזה של לנה רוסובסקיה ורוסיות בלי חוש הומור, ובאמת נדהמתי לגלות כמה זה היה באמת קול של דור. והתחיל, לגמרי. והתחיל פרויקט כזה של סיפור העלייה, אשטג סיפור העלייה שלי, והייתי כן, מהראשונים ככה לדייק אולי איזשהו משהו, ודרך זה הגיעו לי כל מיני הזדמנויות, בין אם
תיאטרון מלינקי שהייתי אחת, עם לב קוגן כן, דרך אגב, הייתי אחת מהיוצרות של ההצגה ומהדמויות, ועוד איזשהו פרויקט בשנקר מאוד משמעותי עבורי עם איזושהי סטודנטית שהגיעה אליי בקורונה. אז בקורונה עשיתי הרבה עבודת נפש, וגם עברתי טיפול לראשונה בעיכוב איחור של 20 שנה דרך עמותת בשביל החיים. עברתי טיפול בכתיבה, ובין הסגרים עברתי טיפול בקבוצת תמיכה של ילדים שההורים שלהם מתו מאובדנות. הייתי כמובן הכי ותיקה שם. ובמקביל התגלגלתי לאלכס ריף לדור 1.5, וזה הגיע מהמקום שאני פניתי אליה לכתוב את הסדרה, שתכתוב איתי סדרה. זה פחות התאים לה, אבל אז היא הציעה לי לקחת חלק בפיילוט של דור 1.5, וזה, אז אני חושבת שזה ככה, זה היה כזה, איזה דרך מדהימה, וואו, אני מקשיבה לך וכזה, כן, זה נשמע שזה מין שליחות כזאת. את יודעת, זה לא רק ריפוי אישי שלך עם הטרגדיה המשפחתית ועם מה שאת עברת, אלא זה באמת ריפוי שאת רוצה להפיץ. כן, ו, וגם עוד משהו שזה באמת חשוב להדגיש, העניין הזה של ריצוי ולהוכיח וכל הדבר הזה, הוא היה עוד לפני שקרה משהו לאבא שלך. את יודעת, זאת אומרת, זה כבר היה שם, זה מאוד התגבר בגלל הטרגדיה, אבל זה משותף לעוד מלא אנשים, וזה באמת היה קיים שם קודם. בדיוק, אה, בטח. עד כמה חשוב לראות את זה, אני רואה את זה המון בקליניקה, המון המון, העניין של הריצוי, זה אולי הדבר הכי נפוץ, יש את הבושה ואת הריצוי שהם סוג של בני דודים כזה, את יודעת, הם באים ביחד ממש, בדרך כלל. ממש, וזה באמת, שוב, אני חושבת שאצלנו, אצל הדור שלנו, וגם אצל יוצאי ברית המועצות, כי אני חושבת באמת נכון, אנחנו לא נותנים מספיק משקל למשטר, לסוג המשטר הזה, ולכל מה שקשור גם להעברה בין דורית. נגיד, אני חווה את אימא שלי, למשל, היא מקבלת מכתב מרשות, היא דרוכה. היא כן, דרוכה כאילו עכשיו, ממש, אנחנו לפעמים אומרות לה, אמא, מישהו בא לעצור אותך? אבל זאת חוויית החיים, זה נשאר כל כך חזק בגוף, זה מה כן. שחוו. וזה גם טראומה בין דורית, את יודעת, נגיד מה שעברו בתקופה של סטלין וכאלה, זה לא שזה נעלם לאנשהו, יש מחקרים שממש מראים איך שדורות הבאים הם בעצם, לא לא, יודעת, רואים איזו תמונה וזה מזכיר להם את אושוויץ, למרות שזה בכלל לא, כי זה מה אה, ממש, ממש. אבל יש לזה כן, גם כל מיני ביטויים היום, נתקלתי נגיד, תגידי לי, מעניין איך את, נתקלתי היום נגיד, הרי מה שקרה הרבה פעמים, ההורים שלנו הגיעו עם סבים, עם הורים מבוגרים, שגידלו בעצם, נגיד את הדור שלנו, לא במקרה כן, שלי, לא באתי עם כן, סבתא שלי, אבל אז נגיד באמת היו ילדים מהדור שלי, שהיום, שבזמנו הם ברחו מאוד נגיד מהרוסיות, והיום ההורים שלנו מגדלים את הילדים שלהם. כן. ולפעמים קורה שהילדים האלה כבר, הילדים שלנו כבר היום בני נוער, והם חווים הגירה. הם לא יודעים עברית טוב, כאילו יש, מכירה את ההיפוך הזה? כן, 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 יש את הדבר הזה, כן. אני שמעתי אפילו, השתתפתי גם באיזושהי תערוכה עם ורה גייליס שהיא יוצרת בתחום ההגירה, והגיעה איזושהי מורה לספרות. כן. מה- מהדור, כאילו קצת יותר מבוגרת, הגיעה נגיד בגיל 20 לארץ, משהו כזה, והיא אומרת, אני נתקלת בבני נוער היום, הדור של הילדים שלך לא יודעים עברית. וזה קטע מאוד מעניין. כן, זה עוד איזו תופעה גדולה נפרדת שאפשר לדבר עליה, אבל כן, אני פשוט עדיין חושבת על הדרך שלך שתיארת אותה, וכמה זה מין צעד אחרי צעד אחרי צעד אחרי צעד, וזה גם מאוד אופייני שלפעמים כבר יש איזה משבר או משברון או איזושהי הבנה שצריך לעשות משהו, ובן אדם מתחיל כבר לעשות משהו, אבל אז יש קצת יותר כוחות וחוזר, וזה מין, זה זה מאוד שלבים לא כאלה, ליניארי. וזה מאוד לא לא, כן, ליניארי. זה לא ליניארי, וגם, לא. שוב, החלקים, זה כל הזמן עבודה עם החלקים האלה, כל הזמן. כי כן. הם שם, השאלה כמה מקום נותנים לכל הדבר הזה, כן? וכמה, או אפרופו המבקר הזה, או הבושה הזאת, איזה עבודה עושים עם זה.
אבל זה ממש, מדהים באמת. שאפשר לעשות את זה, והנה. באתי לאורך, אני חושבת, זה מעניין, נגיד, לדבר על טיפול. אמ, אני חושבת שפעם ראשונה שהגעתי לאיזשהו סוג של טיפול, זה היה בתואר הראשון. שנה שנייה, 12 קורסים בסמסטר, אני צריכה לעבוד כי אני משלמת את הלימודים של עצמי, ומלגה, ועבודה, ואני גם לומדת באנגלית, והכל הרבה יותר מאתגר, ומשהו בנפש כבר מתחיל כזה להתעייף, הנפש קשה לה קצת להחזיק. כן, ואני זוכרת, לא קיבלתי מלגה. לא קיבלתי מלגה כי עבדתי, ניהלתי סניף של אירוקה, והרווחתי משכורת יפה, וכשהגשתי את המשכורת שלי בעצם, לא של ההורים שלי, כן, למלגה, אמרו לי, חמודה, את כאילו, זה גבוה. יש לך כן, כסף, כן, מה את רוצה? כן, ובעצם אני למדתי ממשל בינלאומי עם חבר'ה מחו"ל, שהם, המדינה רק רצתה שבני דיפלומטים, שלמדו בחינם, אבל אותי כן, בסטטיסטיקה שמו עם ישראלים. כן. אני זוכרת שבאתי לאחראית הסטודנטים, משהו כזה, למינהל הסטודנטים, ובכיתי לה, וקראו לה אהובה, ואז היא התחילה לדבר איתי, אהובה, זה לובה, או כן לו, התחילה כאילו, כן, במצב שפה משותפת, ואני זוכרת שבכיתי, והיא סיפרה לי על אבא שלה, איך הוא לאט לאט דעך מדיכאון. זאת השיחה. מלגה בסוף לא קיבלתי, אבל זה היה ככה גם פעמים הראשונות. אחר כך הגעתי לטיפול כבר שעבדתי, גם לא זוכרת מה היה הטריגר, אבל בעצם הגעתי פעם ראשונה דרך מישהי שלמדה תואר בחינוך, אחת העובדות שלי באירופה, ואמרה לי, תקשיבי, אני עכשיו יש לי איזה פוביה מכלבים, אני מטופלת אצל פרופסור גיל זלצמן, שהוא היום מטפל בשבויים שחוזרים, כן, הוא כן, כן. גם, אני חושבת שזה היה לפני 20 שנה, משהו כזה. היא אומרת לי, בואי, אני אחבר אותך, תלכי אליו, דווקא ההתמחות שלו זה באובדנות, זה התחום שלו. וככה אני מגיעה לגיל זלצמן, והוא לימים יביא אותי גם לבשביל החיים. ושוב, כאילו אני חושבת, אם אני מסתכלת, ואחר כך עברתי טיפול בשיטת גרינברג. שמעת על שיטת כן, גרינברג? בטח, כן, כפות הרגליים, כן, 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 מאוד מאוד משמעותי. כן, כן, הרבה טיפולים אלטרנטיביים, בין אם זה יוגה, הרבה גוף. כן. השילוב של הגוף והנפש הוא מאוד כן, עובד עם כן, טראומה, עבודה עם כן. טראומה מאוד עוזר. והמסע הזה גם, הוא היה מאוד בודד, כי זה לא כמו שהיום זה דעה רווחת. ברור, נפש גוף, ברור, ובקופת חולים כן, כן, זה ברור, וקבוצות תמיכה, לפני 20 שנה לא היה שיח, היה אפס שיח על זה, נכון, אפס נכון, שיח. לא על דור אחד וחצי, לא על הדור, כן, כלום, לא על החיבור בגוף, כן, ועשיתי באמת מסע מאוד מאוד בודד, אבל מאוד מאוד אינטואיטיבי, אני נגיד קוראת באמת את הספר עכשיו על הריצוי כתגובת טראומה, והיא מתחילה בלהסביר על טראומה ופוסט טראומה, ואני באמת כאילו קצת איפשהו כזה ריחמתי על עצמי שלא אובחנתי כמו שצריך לדעתי. כן, לגמרי. אני חושבת שלא אובחנתי כמו שצריך, ואני גם, לא קיבלת עזרה, עזבי לא אובחנת, לא קיבלת את כן, העזרה, זה כן, הנקודה, את יודעת, כן, וזה המון דברים, זה גם, שוב, יש כמובן את הסטריאוטיפים על הטיפול של דוברי רוסית וכולי, אבל כן, גם יש פה המון פספוסים לפי מה שאת מספרת, לא בבית ספר, לא באוניברסיטה, לא בצבא, לא כאילו, לא בשום מקום, אף אחד לא הרים את הדגל, מה שנקרא, כן? לא, ואז, וזה בא מתוכך, הדבר הזה כן, באיזשהו שלב, זה פשוט הגיע מתוכך. כן, כן. זה התבטא אה, בכתיבה, הביטוי של זה באמת היה בכתיבה. כתיבה זה התאים לה גם, כן, זה, את יודעת, זה כל אחד ומה שמתאים לו, פה הכתיבה התאימה לך, וגם כתבת ספר, כן, ודרך אגב מומלץ לכולם, אני ממש כזה, תודה. זה כל כך ריגש אותי כשקראתי אותו, אז ואני כן. חושבת אני עכשיו עובדת על השקה על הספר במכללת רופין, אני גם בוגרת תואר שני של רופין, מהמם. ויש שם מכון להגירה, מכון לחקר הגירה, ויש שם במקביל, או לא במקביל, לא קשור, בזמנו זה היה מכון לחקר האובדנות, משהו כזה. מהמם. הפרופסור שהוביל אותו, פרופסור יוסי בלז, גם הכרתי דרך עמותת בשביל החיים, ואני לא יודעת מתי, אבל מתי שהוא היה לי חזון, יום אחד באתי, יוסי הוציא ספר, ובאתי שהוא יחתום לי על הספר, מהמם. המכון לחקר ההגירה והמכון שלו היו ביחד, והרגשתי כאילו שזה כמו שני חלקים של הנפש שלי. וואו. כאילו אמרתי לו, תשמע, איך אתם לא עובדים ביחד בשיתוף פעולה? וזה נשאר לי. ועכשיו שהוצאתי את הספר, אז פניתי למכון לחקר ההגירה ולמכון, בעצם כבר יוסי לא נמצא, הוא העתיק את הפעילות שלו לאוניברסיטת חיפה,
ומי שהחליפה אותו זה דוקטור שירה אשל, והיא מייסדת, זאת בחיתולים, מכון לפסיכולוגיה חברתית, מכון מחקר. mm, זאת אומרת, היא עובדת, היא כן, דוקטור לעבודה סוציאלית, והרגשתי שזה עוד יותר מדויק. אז אנחנו הולכות, אז אנחנו כבר אחרי שבוע שעשינו זום ושיחות, ובאמת הולכות להשקה של לנסות הספר. ולבנות, דרך ההשקה של הספר, לנסות לבנות Mm, איזשהו מודל לקהילות, לטפל, אבל טיפול, אני קוראת לזה טיפול עם מילה גסה אצלנו. mm, אז למשל, אם הזכרתי את האוצרת ורה גייליס, שאני עובדת איתה כן, בכמה מיזמים, אז היא למשל גרה בטירת הכרמל, ועושה כן, המון, היא עשתה נגיד גלריות ממקלטים, mm, היא מאוד אמנית ואוצרת שמחוברת לקהילה. כן, חושבת שאת יודעת, באמת אז הפוקוס יהיה על הדור המדבר, על דור ההורים. כן. בשבילם גם תרגמתי את הספר לרוסית באותו מאוד חשוב, מהדורה. כן. וזה הולך להיות הפוקוס, ובאמת איך אפשר, לה- מתוך המקום הזה של התיקון הבין-דורי, או החיבור הבין-דורי, או הריפוי הבין-דורי, אה, לעזור, כן. זה מאוד מעניין. טוב, אני מרגישה שאני יכולה לדבר איתך שעות. זה כל כך מעניין ויש המון דברים, והדרך שלך, כשאת מספרת על זה, זה כאילו כל דבר, כשאת בשליחות שלך, אז כל דבר קורה בצורה כל כך מדויקת, שזה באמת מעביר צמרמורת. ממש. אה, אני רוצה אז... להגיד משהו על זה, על מהמם, כן. שליחות. זה נושא שמעסיק אותי מאוד, במיוחד אל מול זה שיש לי עסק, ויש עסק שהקמתי עם הבן זוג שלי, ויש לי המון גם, המון מהתהפוכות שאני עוברת עם עצמי בעשור מהמם, האחרון, זה גם הרבה ביקורת על המקום הזה, כאילו הרבה אה, לא לשחרר דווקא את המקום הזה, ולעשות את השליחות שלי עם המון קולות רקע, אה, אל מול ביקורת של כזה מין חשבון פנימי שאני צריכה להיות שם, או עם הילדים, או כן, טוב. עוד לשים את הדבר הזה בשוליים. אה, ואני רוצה, כאילו, זה חשוב לי גם, אולי נשים או אנשים מזדהים עם זה, עם כן, הלבחור. לגמרי. אה, לבחור את אותך ברגע הזה, אוקיי, יש כן, את כל בדיוק, כל בדיוק, הצריכים, תקשיבי, זה ממשיך, כן, זה ממשיך באותו קו של מה צריך, מה אני צריכה לעשות, מה אני, לא מה כן, אני רוצה, לא מה, איפה אני רוצה כן, להקדיש את הזמן שלי, אלא מה החובות שלי. אז כן, באיזשהו, אולי זה גם קשור לגיל, את יודעת, אומרים שלקראת כן, גיל המעבר נשים מתחילות כן, קצת להסתכל, גם מבחינה הורמונלית, משהו מתחיל, פתאום כן, האישה רוצה יותר להתעסק בדברים שמעניינים אותה. אבל כן. אז אולי אני לקראת תקופה שאני, פשוט הקולות האלה באמת יירגעו, כי אני כן, יכול להיות. עושה את זה עם המון כן, אנחנו ביקורת. באותו גיל, אני מבינה אותך לגמרי, כן, זה פתאום דברים טוב, אני כן, חושבת שהחברה רק תרוויח מזה, שאנחנו... ממש, נעשה את זה. ממש. אז אני ממש מודה לך מאוד מאוד, תודה. ושככה שיתפת בפתיחות, וכמה שזה חשוב שאנשים ישמעו את זה, ואולי אולי אמן. זה יהיה הסינכרון הזה, כמו שהסינכרונים שקרו לך, אז שאולי גם למישהו אחר ממש. יקרה. נו, באמת דור מהמם ומיוחד. נכון, לגמרי. תודה, אנחנו בטח עוד נשתמע ונתראה. בטוח, בטוח. יש לי עוד המון דברים לדבר איתך, אנחנו עוד אז יאללה. נשמח לדבר איתך עוד.